אז שלום לכולם. הכותרת של ההרצאה זה עיתונות נתונים בחינוך, ובמחשבה שנייה הייתי נותן להרצאה הזאת השם החלום ושברו. אדם תיאר לנו יפה איך עושים עיתונות נתונים, או איך מציגים יפה דאטה, אבל השאלה שאני שואל את עצמי לאורך כל הדרך, זה מה בסוף יקרה עם זה? מה בסוף יקרה עם כל הפרויקטים היפים שאנחנו עושים והפרויקטים שראינו לאורך כל ההרצאות האחרונות, והפרויקטים של אדם למשל, הפרויקט של המפתח התקציב, היווה עבורי השראה בשנים האחרונות. אז בשנים האחרונות התעסקתי הרבה בתחום החינוך, וזה מגיע מהעבר הרחוק שלי בתור מורה. ועבדתי על הנגשת נתונים בתחום החינוך. אז קודם כל לגבי הרציונל של זה, למה בכלל לעשות את זה, למה בכלל להשקיע זמן בלהנגיש נתונים בתחום החינוך, כמו שאתם יודעים, כי גודל הציפיות כך גודל האכזבה. אז אני חושב שכל אזרח בארץ בעולם צריך לדעת חינוך טוב יותר, הוא צריך לדעת מה עובד, איך אנחנו יכולים לעשות שינוי, איך אנחנו יכולים לצמצם את הפערים החינוכיים, ויותר מזה, איפה אנחנו צריכים להשקיע את המאמצים. ובשביל לעשות כל זה אנחנו צריכים נתונים, כי לכולנו יש הרבה מאוד משאלות לב ואינטואיציות לגבי החינוך, אבל יש כל כך הרבה מחקרים בתחום החינוך וחבל, וניסיון גם נצבר בכל העולם, ואנחנו צריכים להשתמש בו. לשם כך אנחנו צריכים להציג ולדעת את הנתונים. אז המחשבה מה לעשות, הגעתי למבחן פיזה. מבחן פיזה ידוע לשמצה בארץ בתור מבחן שמערכת החינוך עושה פעם בשלוש שנים. משתתפים בו הרבה בתי ספר, והמטרה שלו לדעת מה רמת האוריינות של התלמידים במדעים, מתמטיקה וקריאה, ויותר מזה, לדעת מה גורם לרמת האוריינות הזאת. איזה גורמים משפיעים על ההישגים של הילדים במתמטיקה, מדעים וקריאה, ואיך אנחנו יכולים אולי לשפר אותם. אז המטרה שעמדה לנגד עיניי, לבנות אתר שמאפשר לכל אחד לשאול בעצמו את השאלות. לא רציתי להציג כבר את המסקנות ולהגיד מה עובד, אלא דווקא כדי לשמור על איזושהי אמינות וגם מתוך איזושהי אמונה שהאזרחים הם אלו שצריכים לשאול את האזרחות את השאלות ולא אני צריך להכתיב להם, זה מה שהוביל אותי לפיתוח של מערכת פתוחה. זה אתר כבר נמצא באוויר, זה הכתובת, פיזה פתוח, יש גם גרסה באנגלית וגם גרסה בעברית, ואני שמח להגיד שזה אתר ראשון בעולם שמנגיש את הנתונים של מבחן פיזה. תחשבו, זה מבחן שמושקעים בו מאות מיליוני דולרים ושתתפים בו חצי מיליון תלמידים בכל העולם, והאזרחים לא יכולים להגיע לנתונים ולראות על מה מבזבז הכסף שלהם וגם ללמוד מזה על מערכת החינוך שלהם. אז בשביל לעשות את האתר נעזרתי באישה יקרה שכבר הציגה קודם, בלה גוטייה, וביחד בנינו מערכת שעוד לא נבנתה כמו בעולם, והאתגר שעמד לפנינו זה גם להשתמש בכמות גדולה מאוד של נתונים, שתזכרו, רצינו להשאיר אותה כמה שיותר פתוחה. אז השאלה היא איך לבנות בעצם דשבורד שמלא בפילטרים, וגם ידידותי מספיק, וגם מראה את הדברים החשובים. אז בתוצאה כאן אתם יכולים לראות את מצד שמאל שלכם, את היכולת באמת לבחור את הנושאים החשובים, יכולת לסנן לפי מגדר ולפי מצב סוציו-אקונומי. אתם יכולים להשוות מצב בכמה מדינות. אז מה שאתם רואים, למשל, בגרפים שמוצגים כאן, מבין כל השאלות שילדים נשאלו, הם נשאלו האם בית ספריכם יש הקבצות. אז אתם יכולים למשל לראות שישראל מצד שמאל יש שימוש גדול מאוד בהקבצות, ומימין לישראל מופיע פינלנד, ששם השימוש בהקבצות הוא הרבה יותר קטן. עכשיו למה זה מעניין? כי אני חושב שלכולנו יש דעה האם הקבצות זה טוב או רע, וכשאנחנו מסתכלים על פינלנד, ופינלנד היום נמצאת, היא מדינה
היא בין המדינות המובילות בעולם בתחום החינוך, אנחנו רואים כאן שכדי להיות מדינה מובילה, לא בהכרח צריך להשתמש בהקבצות. וזאת היא תובנה שהייתי רוצה שההורים והמורים יקחו אותם הלאה, והאתר הזה מיועד להם מתוך כוונה שהשיח החינוכי בינינו או בעיתונים יהיה מבוסס על ראיות, לדוגמה כמו הראיה הזאת שהצעתי לכם, ויש כאן עוד מאות שאלות שאפשר לבדוק אותן. מה שעוד אפשר לעשות זה כבר ללכת צעד אחד קדימה ולבדוק דברים בצורה שיטתית. אז כאן למשל אתם רואים את השאלה, האם יש קשר בין מספר המורים להישגים? האם ככל שיש לנו יותר מורים, יחס, יותר מורים לתלמיד, האם זה יעלה את הציונים? אם יהיה לנו למשל מורה על כל 5 תלמידים, האם זה יותר טוב מאשר מורה ל-40 תלמידים? אז אני מניח שהאינטואיציה שלכם וגם שלי אומרת שיותר מורים זה יותר טוב. להחלטה כזאת יש משמעות מאוד גדולה, כי מורה עולה הרבה מאוד כסף. ומה שאנחנו יכולים לראות כאן במתאם, אז קודם כל יש כאן הרבה מאוד נקודות, וכל נקודה היא מייצגת תלמיד, ובמיוחד בשביל רון דאגתי לשים כאן הרבה מאוד נקודות, כי אנחנו רוצים לראות את כל הנתונים ולא רק הייצוג שלהם. אז יש לנו כאן בכל מדינה סביב 5,000-10,000 נקודות, ואנחנו יכולים לראות שמספר המורים זה לא מה שקובע את הציון. עכשיו אני גם בתור מורה יכול להגיד לכם שזה לא נכון, הרגישה שלי לגמרי הפוכה, אבל שוב חשוב לדעת את הנתונים. אז עד כאן האתר היפה, ועכשיו הגיע הזמן לדבר על שברו של החלום, להבין בעצם איך העולם מקבל את האתר, ולצערי זו נקודה שכמעט, או אפילו בכלל לא, המחקר עסק בה. הוא כן עוסק באיך צריכה להיראות ויזואליזציה טובה, אבל לא באיך, בסופו של דבר, איך זה משפיע על הציבור. אז החלומות שלי היו שיהיו כתבות חינוך יותר איכותיות, שיהיו בהם נתונים, שהשיח הממוצע בקרב קוראי וויינט בטוקבקים יהיה מלא עובדות. קיוויתי שהציבור יבין טוב יותר, וגם קיוויתי שהאזרחים ישאלו שאלות שלא שאלו קודם. תמיד הבדיחה הקבועה על אקדמאים הם שהם כבר 40 שנה לא ראו כיתה מבפנים, אולי זה גם נכון, אז בואו ניתן לאזרחים לשאול ולמורים לשאול את השאלות האמיתיות, וגם לנתח בעצמם את הנתונים. וכאן השאלה הגדולה, אוקיי, אז זה לא תקוות, איך אנחנו בודקים את זה? אז זה בדיוק מה שאני עושה במחקר שלי, ויש לנו מספר כלי הערכה. הכלי שאני כרגע נעזר בו זה ניתוח של טוקבקים, וזה מכיוון שבניגוד לצפייה, אפשר למשל לבדוק את זה על ידי צפייה באתר, לראות כמה אנשים בכלל הסתכלו על הוויזואליזציה, אבל זה שהסתכלו בוויזואליזציה שלי לא אומר שהבינו אותה. כתיבת טוקבק דורש כבר יותר מאמץ, וגם בטוקבק אפשר להסתכל על התוכן שלו ולראות לאיזה חלק של הוויזואליזציה, אם בכלל, אנשים התייחסו. האם הם סתם אמרו, זה הכל בגלל ביבי, או אמרו, דיברו על הנתון מסוים, או נתנו איזושהי פרשנות אחרת לנתונים. אז זה מה שמעניין אותי במחקר. כרגע אני יכול להגיד לכם שמבדיקה מדגמית של טוקבקים, אני רואה שהטוקבקיסטים כמעט ולא מתייחסים לנתונים באתר, בטח שלא מביעים פרשנויות מבוססות, או מנסים למצוא משהו חדש. וכאן השאלה המעניינת היא למה.
האם זה בגלל שהאתר לא היה טוב מספיק? האם אם נשפר את הויזואליזציה ואם נשתמש ביותר מחקר על פסיכולוגיה קוגניטיבית, האם נצליח לשנות משהו? או שאולי האזרחים פשוט לא רוצים לדעת, ולא משנה כמה אנחנו באקדמיה ובתעשייה ננסה להקל עליהם ולהנגיש להם את הכל בכפית, הם פשוט לא מתעניינים. אז עכשיו אתם מבינים קצת למה אני פסימי, אבל אני כן רוצה להיות אופטימי, ולכן אני מזמין אתכם או להציע רעיונות לאיך אפשר לגרום, לציבור באמת להתעניין בנתונים. אני יודע שזה מעניין אותם כי הם יצאו להפגנה ב-2011 וביקשו נתונים, אבל בפועל אני לא רואה שמרבית הציבור מתעניין בנתונים. למי שמכם יש רעיון, מוזמן לפנות אליי. תודה. יכול להיות. על כל נושא אינפורמציה יש מיליוני נושאים. אתה לקחת אחד. כן. כולם חשובים. אתה לגמרי צודק, ובתור מורה לשעבר, מה שאומרת לנגד עיניי זה איך אני יכול לגרום לאזרחים להיות אזרחים פעילים ואקטיביים. אנחנו יודעים שנתונים חשובים לנו כדי לגרום לשיח איכותי. אתה צודק, השאלה איך אנחנו יכולים, אם בכלל, לשנות את זה. כן. אבנר, שאלה, מהעבודה שאתה עשית עם הנתונים, האם ראית בנתונים עצמם, הרי זה שיש נתונים, זה לא אומר שהסיפור נמצא בנתונים. גם אתה בעצמך הצגת את זה שהנתונים לא תומכים בטענות שהוחקרו במחקרים אחרים, אולי ברזולוציה יותר נמוכה, לגבי האימפקט של יחסי מספר תלמידים לגודל כיתות. האם אתה בנתונים של האתר הספציפי הזה ושל המחקרים, של המחקר הספציפי הזה, מצאת מסקנות שבאמת יכולות להשאיר את השיח הציבורי? כן, בדיוק מה שהצעתי. הנתונים שהצעתי סופרים את האינטואיציה שלנו בתור האזרחים, אבל הם כן תואמים לידע המחקרי בתחום החינוך. המטרה היא כאן להעביר את הידע המחקרי בתחום החינוך לציבור. אין כאן נתונים מפתיעים לחוקר חינוך, זה לא מפתיע מה שאני מציג. ואז השאלה היא, אז אני יכול פשוט לפרסם כתבות שבהם אני מציג את זה בתור כותרת ובכלל בלי אינפוגרפיקה. ואני שואל עצמי, אז למה אני רוצה לפתח אתר כזה? אני יכול פשוט חוקר ולפרסם את זה בלי כל הדאטה ובלי גם לתת לך אפשרות לחקור בעצמך את הנתונים. האם כלומר הדאטה זה רק אמצעי לתמוך בזה? תאמינו לי שאני חכם ושאני יודע, או שאנחנו כן באמת רוצים לתת לציבור אפשרות לפרש בעצמו את הנתונים. אז זה קצת משפיע על המקצוע שלי ושלך, על מה אנחנו מספיזים את הזמן שלנו, מה הדרך הכי טובה להעביר את הדברים לציבור. אני חושב שחלק מהעניין זה גם לפרק קצת על מושג הזה הציבור, בסופו של דבר. כן, אז אני עדיין חולם על הציבור, לא רק על אליטה מצומצמת, אני חולם על הציבור, באמת, על כל הציבור. או אני חולם על להגדיל את האליטה, כי האליטה הזאת ידעה את הנתונים עוד הרבה לפני. אני רוצה שהנתונים יגיעו ליותר אנשים. רק שאלה קטנה, כמה שיווק עשית לדבר הזה, לפלטפורמה, בשביל שאנשים בכלל ידעו על קיומה, גם אנשי חינוך, גם הציבור, כמו שאמרנו פה. כן, אז אני בודק, חוץ מת האתר שלי, אני בודק עוד אתרים, והתמונה שמתקבלת בהם היא דומה. אז את אוהבת נכון, אולי לא שיווקת את זה מספיק, ויכול להיות שאת צודקת, אגב אני אשמח אם תשווקו את זה, וכאן אני יכול בתור אנקדוטה לספר שהעיתון שפרסם את זה, ynet, הם התעקשו לא לשלב את זה באתר שלהם, הם התעקשו לשים את המסקנות, אבל לא לתת לאזרחים אפשרות לחקור בעצמם את הדברים. זאת יש אנקדוטה מעניינת על תקשורת.
ואנחנו רואים אבל גם במקרים, גם במקרים של העבודות של מושון ושל אדם, גם אז אנחנו רואים, אני פחות רואה, בטוקבקים, פחות התחסות לנתונים עצמם. גם במקרים שיש לנו הרבה מאוד שיווק, משהו שם לא עובד, אין לנו מדע, משהו שם לא עובד. אולי זה גם עניין של מה שכותבים בטוקבקים, או עניין של קצת, אנחנו מתבטא בטוקבקים לעומת פיתוח.